בגל הזה אנחנו רואים הדבקות ותחלואה של מחוסנים. אנחנו רואים מחוסנים שחולים ומגיעים במצב קשה לבית החולים, ורואים גם תמותה. העלייה במספר החולים הקשה המחוסנים היא עלייה שראינו לאורך הימים האחרונים בצורה מאוד משמעותית. והרוב הכמעט מוחלט של הנפטרים הם אנשים מחוסנים שכנראה עברו שחיקה חיסונית, 83 נפטרים רק בחודש האחרון. עם זאת, בין המספר הזה שאנחנו רואים על המסך, יש גם 15 חולים שהם במצב קשה. בוא נודה על האמת, כרגע לא באמת יודעים, כי אמר זאת בנט בעצמו בפתח דבריו, אין לנו ממי ללמוד. אנחנו המדינה היחידה שמחוסנת בהיקפים כאלה. בכל העולם זו התמודדות חדשה למדי, ולכן אנחנו צריכים לצבור עוד קצת דאטה, ואז להחליט. אני היום לא רואה הבדל. באמת לא רואה הבדל. אם אני בתור אחת שחוזנה בשני חיסונים, קיבלתי את זה בצורה כל כך קשה. חוזנה זה כשאני עושה חיסון.